לפני כשנה צפינו במהדורת החדשות המרכזית של יום שישי, יומן, בערוץ הראשון, ונוכחנו לראות לאיזה דרדור אפשר להביא את תת הייצוג של נשים בתקשורת. לא יאומן, איילה חסון מנצחת על תזמורת של גברים, פרשנים המסקרים את פעילותם של גברים אחרים, בשלטון, במדע, בצבא ובתרבות. המהדורה, שאורכה שעה ו-40, כללה כתבה אחת בלבד על נשים, ואף לא פרשנית אחת. טוב, למעט החזאית. נקודה זו הובילה אותנו ליזום מהדורה חדשה. שלום וברוכות הבאות לעושות סדר. עושות סדר, מהדורה אשר שמה את הנשים במרכז. נשים שלא מדברות על צרכנות, בריאות ואופנה, אלא על ביטחון, שלום, כלכלה, פליטים ושאר סוגיות היום מנקודת מבט ביקורתית. שנה חדשה בפתח. הצטרפו אלינו בהגברת קולן של נשים ותמכו במהדורת עושות סדר. שתהיה לכולנו שנה של שוויון, חופש ותקשורת עצמאית.